לצופים בבית. היום אנחנו נתחיל שיעור של שאלות באמונה. נעסוק היום בנושא, האם ניתן להוכיח את מציאות אלוקים? זו שאלה שהרבה פעמים שואלים. כדי לענות עליה, אנחנו נצטרך קודם כל להבין את ההנחה של השאלה. כמו שתמיד שאלת חכם היא חצי תשובה, צריך לברר מה בעצם אנחנו שואלים כאן. כדי שנבין את זה טוב, אחר כך נוכל לענות על זה בצורה יותר ברורה. יש מספר הנחות לשאלה הזאת. א', שאפשר להוכיח כל דבר. ב', שכאשר מוכיחים משהו, מלא צריכים להאמין בו. את שני הנקודות האלה אני רוצה לפרוך. ראשית, לא את כל דבר אפשר להוכיח. יש לנו תחומי דעת שלמים, שבהם הוכחה מדעית, מה שנקרא, היא לא תופסת. למשל, תחומי האהבה, תחום המוסר, הפסיכולוגיה, וכן על זה הדרך, הם תחומים שמדברים בשפה אחרת, לא בשפה מדעית, לא ניתן לעשות שום ניסוי כלשהו שמוכיח האם שיטת פרויד צודקת או שיטת אדלר, ולעולם הוויכוח יישאר על עומדו. ואין שום טעם לנסות להוכיח דבר שייך לתחום דעת אחר. זה גם לא אומר עליו שום דבר, זה אומר שהוא לא מוכח מדעית, אבל יכול להיות שהוא אמיתי. שנית, מה נקרא להוכיח דבר מסוים? איך אפשר להוכיח משהו? שם זה נפנה לפילוסוף של המדע, נקרא קארל פופר, שדבריו מקובלים בקהילה המדעית. והוא טוען טענה מאוד מעניינת. כל הוכחה בכל תחום מדעי היא בעצם הוכחה כל עוד לא הוכח אחרת. למשל, כל עוד התיאוריה של ניוטון בפיזיקה תפסה, היא זאת שהייתה נכונה. כאשר איינשטיין הפריך אותה, התיאוריה של איינשטיין היא הנכונה. כאשר תיאוריית הקוונטים סתרה את דברי איינשטיין, כעת זוהי התיאוריה הנכונה, וכן על זה הדרך. זאת אומרת, לעולם אנחנו עומדים בעמדה יחסית של משהו שהוכחנו אותו, כל עוד הוא לא הופרך. צולמדו כמה הוכחה כזאת היא מאוד מאוד חזקה. עכשיו נתחיל לענות. הוכחה בנויה בעצם על היקש. אנחנו מניחים הנחה, שאותה הנחת יסוד, אקסיומה, שאותה אנחנו לא מוכיחים, וגוזרים באופן עקבי והגיוני את המסקנות. הוכחה טובה זו הוכחה שגוזרת מההנחות, הנחות היסוד, את המסקנות בדרך עקבית, ואי אפשר לפרוך. אפשר לתת דוגמה משעשעת לדבר, שלהוכיח למשל שאברהם אבינו הלך עם כיפה. וכך זה הולך. אברהם אבינו הוא אדם דתי. כל הדתיים הולכים עם כיפה. יוצא שאברהם אבינו הלך עם כיפה. ברור שזו טענה מופרכת, אבל ההיקש הלוגי, ההוכחה, היא עומדת כי היא סגורה מההנחה, הוצאנו את המסקנות בדרך עקבית והגיונית. לנושא שלנו, אם אלוקים הוא איזושהי ישות שנמצאת איפשהו בחלל, בכוכב שעוד לא גילו, בוודאי הטענה היא מופרכת להוכיח את מציאותו. הטענה שאנחנו רוצים לטעון היא, שהאמונה של היהדות היא שאלוקים הוא בעצם כולל את כל המציאות. לכן אי אפשר להפריך את המציאות של הקדוש ברוך הוא, כי זה כמו לומר, אני לא מאמין שיש מציאות. תוכיח לי שיש עולם, תוכיח לי שיש ברואים. כמו שסך כל המציאות ברורה, מעין זה אלוקים הוא סך כל הכוחות שקיימים במציאות. זוהי הנחת האמונה של היהדות. נמצא שההוכחה, אם אפשר לדבר על זה כך, למציאות השם, היא בהבנה מה אנחנו מחפשים. אנחנו מחפשים את ההסבר, את ההשתמעות של כך שאנחנו מאמינים בכוח, בישות, שהיא כוללת בקרבה את סך כל הכוחות כולם שנמצאים בעולם. את ההמשך נדבר על כך בפעם הבאה.